אז מה קורה, חמאסניקים? נהיה לכם חם, אה? 7 באוקטובר בוקר חג שמחת תורה, הכנסתם את כל עזה ואותכם לתוך צרה. חשבתם שתכבשו פה משדרות עד אופקים, אתם לא מבינים שהתעסקתם עם העם הלא מתאים. העם שלי מהצד אולי נראה טיפה רגוע, אבל רץ לקרב כמו אריה שלא אכל שבוע. אמנם יש עצב געגוע וזה קצת מתעתע, אך לא נחזור עד שנחסל את דף ואת הניע. יאללה יא שבאב רוח אל בית יא אבן כלב, בעצם אין כבר בית ואבא בטח נהרג. אפי המחבל אתה נראה לי מתבלבל, אז בוא לפני שאתה מתרגל אני אסביר לך את ההבדל. וואלה כי אפשר עלינו, לא תבין את זה יא טמבל. אנחנו זה היופי של העולם, אתם הזבל. עם ישראל חי זה הסימן שלי והסמל, אולי אחרי הניצחון נוסיף את זה לדגל. اسمع يا حماس أنا مجنون عين كلاس لإسرائيل نمقاس أسباب شالبتك ناس أنت بتسرون وطنه بتسرون بمتسهل كار نخناس לעשות לכם את הקרקע. אז אם צריך ניכנס גם קרקעית להשמיד פה את התשתית, לא משנה לי מי החליט, אם בטנק או מסעית לא נשאיר לכם רהיט מארון ועד כרית. לא כדאי לכם לפגוש את ישראל עצבנית, הצבא פסיכופת וכולם יד אחת, ומעל הכל תמיד שומר שמה ישראל אחד. יש גיבוי מהעם, התרומות מזומן, כן אתם זה הטרנטה ואנחנו משוריין. פלסטיני מדומיין, אולי כדאי שתרגע ותבדוק טיפה יותר לפני מול מי אתה בא. אטבח אל בטיח, סתום את הפה הלא חתיך, תראה את העם שלי מתאחד, אולי תתחיל להעריך. קח את הכבל מעריך ולך תחפש לך חשמל, ואם צונאמי זה כמו טיל אז מחכה לך וואחד גל. אולי הרסתם לנו חג וקצת הורדתם את האוויר, אבל היום שתיכחדו יהיה הדיום הכביר. اسمع يا حماس أنا مجنون عين كلاس لإسرائيل نمقاس أسباب شالبتك ناس أنت بتسرون وطنه بتسرون بنتسهل كار نخناس לעשות לכם את הקרקס. מי שברך אבותינו כבתים והטהורים, אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את חיילי צבא ההגנה